שלא תראו. תודה יפעת. תודה. טוב, שלום מולי. איך אתה מרגיש? הרבה יותר. שמעתי שככה עברת איזה טונונה? כן, זה מישהו החליט להיכנס בי מאחור משום מה. זה לא ממש מחזיק בתור 15 דקות תהילה שלי, אבל החלפנו פרטים. טוב, אז כאמור, מחקר חדש שהוציאו סוקסולוגים בארצות הברית. סקסולוגים? סוציולוגים. סוציולוגים, כן, סליחה. זהו, כי לא הסתדר לי לא נורא, למרות שיש הרבה גם כן, מיניות ועניינים בכל מיני תוכניות ריאליטי. קבע כי 15 דקות התהילה אינם נגמרים, כי אדם שיתפרסם, סביר להניח שישאר מפורסם, ולכן הכנתי לכם ניסוי קטן. בואו נראה. תראו את התמונה הבאה, תגידו לי אם אתם מזהים את הבן אדם. מי יודע מי זה? כן, איתי, מהאח הגדול. יפה. טוב, זאת העבודה שלי, זה לא חוכמה. לא, את מנוטרלת עכשיו מתוך הזה. הייתם זוכרים את איתי? הוא מהעונה הראשונה של האח הגדול? לא. אבל כמו שאמרת, זה עניין של תחזוקה. אני חושב שהדוגמה הקודמת שנתת על סלבים שיוצאים עם סלבים, או על להמשיך למקסם את זה, זה חלק מהעניין. זאת אומרת, זה מישהו שלקח את עצמו הצידה התפנה מאור הזרקורים. וכאן יש לנו אנשים שיודעים שזאת תחזוקה. אין פה עניין של 15 דקות או לא 15 דקות, זה עניין של עבודה מאוד מאוד קשה. תראה, אני שמעתי הרבה מאוד מבין יוצאי תוכניות ריאליטי שאמרו, אוקיי דנה, יצאתי, אני מאוד מפורסם, איך אני ממנף את זה? ותמיד עולה השאלה, האם אפשר למנף את זה? או אם אתה קריזמטי ויש לך סטאר קואליטי, זה יקרה מעצמו, או אם אין לך, זה לא יעזור לך כמה שתלך לאירועי השקה וכמה שתנסה, יפעת את יודעת, להדליף על עצמך ידיעות בתוך מדורי הרכילות, אותו כתב בכלל לא ירצה אותן, אם אתה לא מספיק מעניין. אז קודם כל זה לא למנף, זה למנן. זאת אומרת, זה לייצר איזשהו מינון שהוא נכון, או סיטואציות שהן נכונות להיות בתוכן. אני לא חושב ששריפה מאוד מהירה של עצמך, עם עשרות אייטמים בבת אחת, מייצרות את האימפקט הרצוי. זה משהו שדורש במקרה שלי גרינר זה עבד? אני חושב שלי היא מחזיקה ל-high maintenance כל הזמן. זאת אומרת, היא לא איבדה את הפיק, היא ממשיכה כל הזמן באותה עוצמה. זה לא שהיא עשתה איזושהי עלייה ואז נחיתה. אצל תום קשתי זה עבד? תום הפך להיות מולטי טלנט. תסתכלי על תום שנייה. זה פתאום גם שחקן הכדורגל, וזה גם הזמר, וזה גם כוכב ילדים, וזה גם כוכב אינטרנט. עכשיו, תום יצר לעצמו מעטפת מאוד מאוד רחבה, שמתחזקת את זה כל הזמן, ואם נסתכל על תום בתור דוגמה, אז הוא גם מחזיק לעצמו עמוד אוהדים, וטוויטר, ואינסטגרם, והוא מרושת בכל הרבדים האפשריים, והוא מחצין את משהו. הוא לא משחק. יוספה, את כאשת יחסי ציבור, את בעצם מלווה קמפיינים, עושה להם את ה-PR, את היחסי ציבור, לאותם קמפיינים, ולרוב את בוחרת בכל מיני יוצאי ריאליטי, כוכבי ריאליטי. למה דווקא כוכבי ריאליטי ולא טלנטים אחרים, או מפורסמים אחרים? א', אני גם מלהקת את הקמפיינים, לא רק מלווה אותם ביחסי ציבור. ואני עובדת גם עם כוכבים שהם לא ריאליטי, אבל מודה שהנטייה שלי לעבוד עם כוכבי ריאליטי מהסיבה המאוד פשוטה. הם רותחים, הם מעניינים, האייטמים איתם בדרך כלל מובילים את טבלת ההקלקות והטוקבקים, וככה אני מחדירה את המסר. הלקוח נהנה מחשיפה מהירה, מיידית, חזקה. בדרך כלל שאני עובדת עם טלנטים או כוכבים שהם לא יוצאי ריאליטי, הם מעניינים, זאת אומרת, לא פחות, אבל יש תחושה כאילו יוצאי הריאליטי הם הדבר, ואני מצליחה באמצעותם להעביר שוב מסרים וגם להגיע לתוצאות מאוד גבוהות מבחינת הלקוח. זאת אומרת, שביעות הרצון היא מובטחת. כן. אני חושבת שבכלל כל עולם הפרסום עבר איזה שינוי תודעתי. בכל הקשור פעם יוצאי ריאליטי היו, בוא נגיד, די ככה בזויים בכל עולם הפרסום. פליטי ריאליטי קוראים להם? פעם קראו להם פליטי ריאליטי, היום קוראים להם יוצאי ריאליטי או כוכבי ריאליטי. ולמה? זה עבר איזושהי טרנספורמציה, והיום גילו את הכוח האדיר שלהם, את כל האהדה הציבורית שיש עליהם, ואת כל ההתעניינות שיש עליהם, ולכן הם הפכו למאוד מאוד לגיטימיים. זה בעצם, ולכן את בעצם מלהקת אותם. אני מלהקת אותם, זאת אומרת, בפעם הראשונה כשהתחלתי ללהק צמד כוכבות ריאליטי,
זה היה אש בשדה קוצים, זאת אומרת, זה היה קמפיין שהצליח בצורה יוצאת דופן. מי הן היו? אוסי וכרמית, התגניות מהמרוץ למיליון, הם עשו קמפיין לבגדי ים. פעם ראשונה הראינו נשים אמיתיות שמראות את הצלוליטיס, מראות שהן לא במידה מה שנקרא 36. הקולקציה נמכרה בחודש. כמות התקשורת והחשיפה שהעמותה קיבל היא הייתה עצומה, פנומנלית. ומה שנקרא, זה פתח את עיניי. פתאום ראיתי שאני יכולה לעבוד ולהרוויח מסה של תוצאה ממשהו שהוא מה שנקרא בשטח, והעלויות שלו הן לא פנומנליות. טוב, בואו נראה עוד תמונה, נראה אם אתם מזהים מיד. הנה אנחנו רואים, מעניין אותי לדעת. נו, משה, ברור. משה מלצר חולון. משה. זה חקוק. משה הוא פספוס. זה ברנד. זאת אומרת, זה מישהו שלקח את זה וטבע איזשהו מטבע לשון, והוא רץ איתו. אגב, אם נסתכל על העונה הנוכחית, אז השופוף הוא אמור לתפוס לא רע של ביז'ו. אגב, אשתו של ביז'ו עוד מעט מגיעה אלינו פה לרעיון אישי, היא באה לפתוח את הלב, שזה בכלל מצוין. כן, זה יתפוס? לדעתי, בקלות, יש בזה משהו היו של יוסי ישרור? זה איזשהו מטבע לשון שאיתו הם רצים. עכשיו, עוד מילה אחת בהקשר או התחת שלי במים של ג'קי. שזה מעולה. שכן, אנחנו זוכרים את זה עד היום. מדוע ישנם כוכבי ריאליטי שהם נשארים בתודעה שלנו, ויש כאלה שלא? האם אני רוצה להיות הם, או לא רוצה להיות הם? היתרון הכי גדול של כוכבי ריאליטי, הוא העובדה שהם יכולים להיות כל אחד. זה יכול להיות אני בקלות. זאת אומרת, אני מסתכל על אדם סביר או אדם ממוצע בדיוק כמוני, והופך להיות כוכב בשנייה. פתאום כולם מכירים אותו. והשאלה המרכזית שאני שואל את עצמי בתור צופה מהצד, זה האם אני רוצה להיות דומה לו או לא? האם אני רוצה להיות הוא או לא? מה המתכון להצלחה לכל כוכב ריאליטי יוצא מתוכנית? האופורטוניזם. כן. מה? האופורטוניזם. אוקיי. זאת אומרת, אתה מקבל פלטפורמה. אתה בא לתוכנית ריאליטי, נותנים לך פלטפורמה, אומרים, כך, תעשה עם זה משהו. זאת אומרת, לא מובטח לך בסוף התוכנית גשם של תוכניות טלוויזיה, תוכניות אירוח, קמפיינים וכיוצא בזה. מה שקובע אם בן אדם יישאר סלב לאורך זמן, הוא הנחישות שלו והרצון שלו להחדיר את התוכן לתוך הפלטפורמה שהוא קיבל. אגב, נחישות היא מאוד, המילה הזאת מאוד טריקית, ולמה? היא יכולה להשתמע כפתטית לפעמים. לא, לחלוטין לא. נכון, יפעת? כאלה שדוחפים עצמם, שמדליפים על עצמם, שהולכים לכל אירוע השקה. במקרה שלי, גרינר, היא שברה את החוקים. נכון. הצליח לה, אבל לא לכל אחד זה יצליח. היא תופעה, היא פשוט מסקרנת. תופעה במובן החיובי, היא באמת מסקרנת והיא באמת מספקת, ולא משנה מה היא תעשה וכמה היא תדבר וכמה היא תחשוף את עצמה לגמרי. אצלה זה עובר, אבל לי גרינר יש רק אחת. אני חושב שבמקרה שלי זה באמת לא משנה, כי היא לא בוחלת בפלטפורמה. היא נגישה וזה 100%. זאת אומרת, היא פונה באותם לבלים, גם בדף הפייסבוק שלה וגם לתקשורת. אוקיי. היא כל הזמן היא. תודה רבה לכם.